תעשה שלום. תראה את הטבוטקי שלך. תראה את התנאים שלך בחורף. זה מה יש. מה עשית היום כל היום בגשם? הסתובבתי בחוץ. איפה? בגנים. כאן, זה... בשבילים כל היום? ודאי. לא ישבת לשנייה? לא. חם לך? זה לא כל כך, אבל זה מה יש. מה לעשות? תודה, יחיאל. יש משהו שהיית רוצה לקבל השנה במתנה? כן, בודקה. עם חשמל. תודה, יחיאל. חשבתי שאני אקבל את זה ליום הולדת, אבל עבר. אנחנו נעבוד על זה.